שלום לכם. אז אנחנו פה נמצאים עם יעל שבאמת תספר לנו איך היא התמודדה עם הטראומה שלה ועברה את זה. אז יעל ליביה, אז איך את התמודדת עם הטראומה והפכת להיות מה שהיום את הופכת להיות? אמ, האמת שהטראומה שאני עברתי הפכה אותי להיות מאוד דרוכה בגוף. כל הגוף שלי היה מאוד כל הזמן כזה תפוס, כל הזמן מוכן לאיזה מלחמה או משהו, וזה גרם לי לכאבים מאוד מאוד חזקים בגוף, מה שיצר אצלי גם בסוף את הפיברומלגיה, שאובחנתי פיברומלגיה קשה מאוד. באיזשהו שלב הגוף שלי פשוט אמר לי די, השבית אותי, התמוטטתי, נפלתי, ושם משהו פשוט בראש פשוט השתנה לי, הבנתי שאני מתנהלת לא נכון בחיים, ואני פשוט, אני גורמת לכאבים של עצמי להחמיר. בשלב הזה אני כבר התחלתי לנסות להסתכל על החיים בצורה אחרת, מזווית אחרת. וההתנהלות שלי גם השתנתה בהתאם לזה, התחלתי לשנות את ההרגלים שהיו לי, התחלתי להתמיד יותר בבריאות שלי, התחלתי להיכנס יותר גם לעולם הרוחני, גיליתי שזה מאוד מאוד מחבר אותי לעצמי, וזו באמת הייתה הדרך שככה התחלתי להיכנס לתוך העולם הזה של ההחלמה, לסלול לעצמי את הדרך הזאת. היום במה את עוסקת? היום אני מאמנת מנטלית לאנשים עם כאבים כרוניים. אני עוזרת לאנשים לשחרר את הסבל שלהם, להקל על הכאבים ולחזור לשמחת חיים הזאת שהייתה להם לפני שכל הכאב והבלגן הזה התחיל. איך, עם איזה כלים את עובדת היום ומה הכלים שגם עובדים עלייך היום כדי לא לחזור לסבל הזה? זהו, אז הכלים שאני עובדת איתם היום זה הרבה שאלות מנחות. אני מאוד מאוד מאמינה בשאלות הנכונות, שככה מוציאות מהבטן את התשובה האמיתית, כי לפעמים אנחנו עוטפים את התשובות שלנו, לפעמים אנחנו אפילו לא שמים לב לזה שאנחנו מתעלמים מהשאלות שהבטן שלנו מביאה לנו. אז אני מאוד מאמינה בשאלות מנחות, אני גם משתמשת הרבה בדמיון מודרך, ועוד הרבה מאוד כלים שעזרו לי בתהליך שלי עם עצמי. כמובן שכל מה שאני משתמשת בו זה דברים שאני שמתי על עצמי. כחלק מהכלים האלה זה גם באמת להכניס תנועתיות, אה, זה הרבה מדיטציה, מיינדפולנס, ככה לחשוב חיובי, להעצים את האני הפנימי שלי. הרבה פעמים אנשים מתייחסים ומפקסים את עצמם יותר על המקומות השליליים, המפחידים, המדאיגים, ופחות על המקומות ועל ההישגים שהם כבר הצליחו לעשות. אז מאוד מאוד חשוב לי רגע להזכיר להם את המקום הזה של להודות על מה שכבר יש להם, אבל לא להודות רק על הדברים החיצוניים, להודות גם על הפנימיות, על הנשימה שעובדת אצלם, על הרגליים, על הדברים על התנועות גוף שלהם, על הדברים הכי קטנים שאנשים אפילו לא שמים לב אליהם ביום יום ולוקחים אותם כמובן מאליו. אז אני לוקחת את המובן מאליו הזה והופכת אותו למשהו שהוא לא מובן מאליו, שיזכרו את זה. ממש מהמקום שלי גם, שכשאני התמוטטתי, פתאום שמתי לב שהגב שלי מאוד מאוד עקום, קשה לי לנשום, קשה לי לאכול, דברים שהם היו רגילים, לשכב, לשבת, לעמוד, היה לי מאוד קשה, כל הדברים שהם היו מאוד מאוד רגילים, פתאום הבנתי שלקחתי אותם יותר מדי כמובן מאליו בחיים שלי. אז מהמקום הזה אני רוצה להזכיר לאנשים ולהעצים להם את המקומות היפים האלה שעובדים אצלם, ולקחת להם קצת את הפוקוס מהכאב ומהסבל. להזכיר להם בסופו של דבר שהסבל מגיע מהראש, מה הדבר הכי והכאב חשוב זה התופעת שיש להם לוואי. היום? לא שמעתי? מה הדבר הכי חשוב שיש להם היום והכלי הכי חשוב שכדאי להם לקחת ליום יום? הכלי הכי חשוב שיש להם זה המוח שלהם, ואנחנו יכולים, כשאנחנו מנהלים את הראש שלנו, כשאנחנו מנהלים את הפחדים ואת הדאגות ואת כל מה שיש שם, אנחנו גם יכולים לקחת
אנחנו יכולים לנהל אותו, אנחנו יכולים לשלוט על איפה הפוקוס שלנו יהיה, איפה אנחנו יכולים לעשות זום אין, זום אאוט, כדי לדעת מתי להתמקד בכאב ולטפל בו, כדי לדעת מתי רגע לקחת צעד אחורה. אז אני מאמינה שהכלי הכי חזק שיש לנו זה באמת הראש שלנו. אמ, וזהו. אה, במקומות האלה אני מבין שלמדת, זה עזר, הגעת ממקומות אחרים. אז עכשיו את עוזרת לאנשים אחרים לצאת מהמקום ומהמעגל הזה. אז אני רוצה שתלמדי אותנו ותספרי לנו על המסע שלך, איך התחלת אותו. איך התחלתי את המסע ההחלמה שלי? כן. אוקיי, אז אחרי ההתקף ההוא חוויתי התקף שפשוט מוטט אותי, וממש הרגשתי שהגוף צועק עליי די, ממש ממש הרגשתי שאולי אני מתנהלת לא נכון, למרות שאכלתי בריא והתאמנתי, אבל הרגשתי שמשהו שם היה לא נכון בחשיבה שלי, והגוף שלי פשוט, כשקמתי מהרצפה, מההתמוטטות הזאת, שהרגישה לי כמו 5 מכות ברק שפשוט השביתו אותי, עד שהצלחתי לקום מהרצפה, קלטתי שהגוף שלי התעקם. האגן שלי ממש זז שמאלה, כתף ימין שלי עלתה למעלה, היה לי גוף ממש התעקם לי, וגם הרגשתי שהוא התעקם מבפנים ולא רק חיצונית, ממש הרגשתי שהיה לי קשה לנשום, שהאוויר שלי לא עובר כמו שצריך, כאילו לא יכלתי לאכול, בקושי הלכתי עם מקל הליכה של סבתא שלי, והתמלאתי בפחד מאוד מאוד עמוק של להפוך להיות נכה. זה משהו שרצתי לעצמי עוד לפני, של הפחד מלהתנוון, מלהפוך להיות נכה, מכל הדברים האלה, והרגשתי שהנה, הבאתי את זה על עצמי. ומתוך הפחד הזה דווקא לקחתי את המקום הזה של להתעלות על עצמי, לנסות להבין ולחפש פתרונות, פחות להתעסק בבעיות. ואז מתוך הפתרונות האלה באמת פרסתי מזרן יוגה ליד המיטה שלי, והייתי, אני חושבת איזה 80% על המזרן יוגה, הייתי עושה גם הליכות, התחלתי מהליכות ליד הבית, ממש זה התחיל מ3 דקות הליכה, כי זה מה שיכלתי, וזה הפך ל5, ל10, 15, לחצי שעה, וזה הפך גם ל5 שעות של הליכה. תוך כדי ההליכות גם שמתי לב שהראש שלי מתנקה, שמתי לב שכאילו אני נותנת מקום למחשבות שלי, לכל הבלגן שהיה לי בתוך הראש פשוט לצאת, וקלטתי שיש שם הרבה דברים מאוד מאוד מיותרים שהכבידו עליי, וכל הכובד הזה גם הכביד ועשה לי כאבים יותר חזקים בגוף. אז ההליכות זה היה כלי נהדר, כלי מדהים מדהים באמת שלמדתי ויישמתי אותו על עצמי. גם היוגה, שפרסתי את המזרן יוגה והייתי המון על הרצפה, אז מאוד נתתי לתנועות שלי להיות אינטואיטיביות, וקלטתי כמה טוב זה עושה לי לגוף. השתמשתי המון בתנועה, כמו שאתם יכולים להבין, וביחד עם זה גם התחלתי להכניס מדיטציה. ההתקף עצמו הוא סוג של הכניס אותי למדיטציה שלא הייתה בשליטה שלי. אני כאילו נכנסתי פנימה לתוך עצמי למין סוג של מדיטציה שלא הייתה בשליטה שלי לגמרי. כנראה הגוף שלי הכניס אותי למצב הזה, אני לא יודעת, אבל מתוך המקום הזה באמת התחלתי להבין את הכוח שיש למדיטציות, את הכוח שיש למיינדפולנס. ובאמת זה היה נקודת פתיחה שלי, כל ההליכות והמדיטציות. ביחד בהמשך כבר התחלתי להכניס גם כתיבה אינטואיטיבית, והתחלתי לשלב עם זה גם הרבה מוזיקה מאוד מאוד רגועה. ממש הייתי משחקת עם כל הדבר הזה, זה היו הכלים הכי משמעותיים שהייתי משתמשת בהם לתהליך שלי, והייתי מתמידה בזה כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, וראיתי שזה עושה אפקט מאוד מאוד חזק, שכבר היום הזה שהגיע הוא לא דומה ליום שלפני, כאילו אני הרגשתי את ההתפתחות שלי שהייתה לי, וזה היה מדהים. ממקום שלפני ההתקף הייתי 3 שנים בדיכאון והייתי בוכה כל יום, למקום שאני
בוכה מהתרגשות, כאילו מבכי של דיכאון לבכי של התרגשות. ו, וברגע שהבכי שלי השתנה, שהבכי שלי התחיל להיות מהתרגשות, הבנתי שאני כבר לא מסתכלת על החיים כמובן מאליו. הבנתי שאני מסתכלת על החיים שלי כמתנה, וככה אני ממשיכה מהרגע שהבנתי שהחיים שלי זה מתנה שקיבלתי. מאותו היום, שזה היה לפני שנה בערך, ככה המשכתי את החיים שלי. והיום אני מסתכלת אחורה ואני מסתכלת על כל ה-15 שנים האלה שסבלתי, ואני אומרת לעצמי, רגע, אני רוצה לקחת אותך באמת, באמת זה כלים מאוד משמעותיים מה שאת משתמשת, היוגה, המדיטציה. אני גם כחולה פיברו לשעבר מכיר את זה והגעתי גם למקומות האלה, וזה כלים שמאוד עוזרים, גם עזרו לי. ואני רוצה לקחת אותך באמת 15 שנה אחורה ולראות שם איך את התחלת עם הדבר הזה ואיך זה השפיע עלייך על החיים ואיך ההתמודדות משם כבר לקחה אותך להיום. אוקיי, אז 15 שנים אחורה, הכאבים שלי התחילו בבטן, זה היה אחרי מלחמת לבנון השנייה, פשוט ירדתי איזה 16 קילו בחודשיים. במשך שנה וחצי הרופאים ניסו לשלוח אותי לפסיכיאטרים, פסיכולוגים, רק אחרי שנה וחצי של ככה התערטרויות מפה לשם, הבנתי, כאילו הם הבינו שיש לי דלקת וחיידק בקיבה, ומשם המסע שלי עם הכאב התחיל. זה התחיל בזה שהרגשתי כמו איזה זומבית, שהרגשתי שהגוף שלי פשוט זה גוף בלי נשמה מרוב שהכאבים שלי היו כל כך חזקים, ומשם זה כבר התחיל להחמיר, ומהבטן זה הפך להיות גם הגב התחתון, ואז זה התחיל לעלות לי, הכאבים התחילו לעלות לגוף העליון, ואז איכשהו גם העיניים שלי נכנסו לתוך המצב הזה, הייתי משקפיים, ואז הרגליים שלי, כאילו ממש, זה ממש התחיל לעטוף לי את כל הגוף, הכאב. הכאב פשוט התפשט לי על כל הגוף כולו. הייתי ילדה מאוד מאוד אופטימית, מאוד שמחה, מאוד קופצנית, למרות כל זה, ועדיין הרגשתי שהכאב פשוט גורם, גורם לי למצב רוח שלי פשוט לרדת ולרדת ולרדת. היו לי הרבה פעמים שהיה לי דיכאונות, היה לי דיכאונות אפילו מאוד מאוד קשים בילדות, ואז אני זוכרת שהגעתי לצבא, ובצבא, בגלל שזה מוסד מאוד מאוד סגור כזה, שגם הרפואה שם היא פחות פתוחה, הרגשתי שהגוף שלי מתחיל להשתתק. שם כבר ההשתתקויות והתחושה שהגוף שלי, שהידיים והרגליים נרדמות לי, שם זה התחיל. הבנתי שאני צריכה לשנות משהו בהתנהלות שלי, אז התחלתי לשנות את הבריאות, את האכילה, את הכושר, אז התחלתי להכניס לשם יותר כושר, כי קלטתי שבאיזשהו שלב הרגליים שלי פשוט הפכו להיות מאוד מאוד, בקושי הצלחתי להזיז אותם, חברות שלי צריכות לסחוב אותי. זה ככה הכנסתי את עצמי לתוך העולם הזה של הבריאות, וזה מאוד עזר לי, ממש ממש עזר לי, אבל כנראה שלא מספיק. וההתקף הזה שחוויתי הוא באמת ככה נתן לי את החוויה הזאת של זה אני רוצה לא רק הכושר. אני רוצה לקחת אותך ליום שאבחנו אותך בפיברו. אני לא שמעתי? אני רוצה לקחת אותך ליום שאבחנו אותך בפיברו. זה שאמרו לך שאת חולת פיברו, ומה היה לך באותו יום. אוקיי, אז הבחנו אותי בפיברו איזה 11 שנים אחרי שכל הכאבים האלה התחילו. כל 11 שנים חייתי די בסוג של חשיכה כזה וריצות מרופא לרופא, אז ממש איחלתי לעצמי שימצאו לי כבר משהו, אפילו את הכי נורא שיש, כמה שזה נשמע נורא, מרוב שהייתי מיואשת, באמת איחלתי לעצמי את הנורא מכל אפילו. ואז הבחינו לי את הפיברומיאלגיה. היא הבחינה אותי והיא אמרה לי שיש לי אפילו יותר גרוע מפיברומיאלגיה, מאיך שהיא הבחינה אותי ומאיך שזה, אמרה לי אנחנו נכתוב לך פיברומיאלגיה קשה מאוד. היא עדיין לא כתבה לי את זה בסיכום הרפואי, כי היא אמרה לי שאם אני אכתוב לך את זה, רופאים לא יתייחסו אלייך.
אז היא לא כתבה לי את זה. ככה היא כתבה לי את זה בתור pain generalized, אמ, וככה זה היה במשך 3 שנים עד אותו התקף שהבנתי שאני צריכה ללכת לביטוח לאומי והיא שינתה לי את זה. אבל באותו רגע כשהיא הבחנה לי וחשבתי שזה סוף סוף ייתן לי איזשהו אור או איזושהי תחושה של היי הנה יש לי משהו, דווקא זה עשה לי את הפעולה ההפוכה, דווקא זה הכניס אותי למצב כזה מאוד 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 דיכאוני עם עצמי, כאילו זה נתן לי תחושה של הנה אובחנתי במשהו שאין לו תרופה, אין לו ריפוי, אין מה לעשות איתו. אז זה הכניס אותי למצב האמת שקצת יותר דיכאוני ממה שהייתי עוד לפני, כי חשבתי שזה יהיה המזור שלי, אבל זה לא. וכן, אז ההבחנה לא עשתה משהו טוב, מה שנקרא בעיניי, במקום שלי האישי. אמ, כן, זה ההבחנה הזאת כבר עזרה לנו, ובטח גם הרופאים כבר אמרו שאין יותר מדי פתרונות, גם לא מצאו לך פתרונות ברפואה שם, שעזרו לך. אני מבין. נכון. אז, אז איך הגעת לרפואה האלטרנטיבית, עם מה התחלת? איך זה התחיל בכלל המקום הזה? האמת שאת הרפואה האלטרנטיבית, עוד רציתי להיכנס אליה לפני, אבל משהו עצר אותי, לא יודעת למה. פשוט המשכתי לרוץ מרופא לרופא לרופא לרופא. באיזשהו שלב אחרי ההתקף, סליחה, הבנתי שאני צריכה ללכת לאורתופד עמוד שדרה ולרופא כאב ולאורתופד ופסיכיאטר ומשהו ברופאים האלה, הם פשוט הסתכלו עליי עם הגוף שהתעקם לי, וזה הרגיש לי כאילו הם הרופאים ספציפית שאמורים לדעת מה קורה לי בגוף, וכל אחד מהם, אחד אחד, כל 4 הרופאים האלה פשוט אמרו לי, אני לא יודע מה יש לך. ואיכשהו עדיין ניסו לתת לי איזושהי תרופה או זרקה לעמוד שדרה, למרות שהם אמרו לי את זה בפנים. וזה מאוד הפתיע אותי באיזשהו שלב, כבר הסתכלתי עליהם ואני הרגשתי לא נעים בשבילם. כי הרגשתי מבפנים, אמרתי להם, מה הם למדו כל כך הרבה שנים, אם בתור אורתופד עמוד שדרה, מישהי באה עם גוף עקום, ואתה לא, אתה אומר לה בפנים, אני לא יודע מה יש לך. מאוד מאוד מבולבל בעצמו. אז הבנתי שזה כנראה לא הכתובת, ודי, די לרוץ מרופא לרופא לרופא. פשוט אמרתי בואי ננסה כיוון אחר, ואז הלכתי לאיזשהו רופא שאחותי המליצה עליו, ואיזשהו רופא שהוא גוף ונפש, שהוא נגע לי באיזה כמה נקודות והסביר לי, ופתאום הרגשתי איזשהן תוצאות, תוך כדי שהוא נוגע לי בנקודות, הרגשתי שהוא נוגע לי פה, פתאום יש לי השפעה פה, הוא נוגע לי פה, פתאום יש לי השפעה ברגל, זה סקרן אותי. אז התחלתי להיכנס לעולם הזה יותר של הגוף נפש, ואז ברפואה אלטרנטיבית התחלתי לשאול גם שאלות תוך כדי ביקור, תוך כדי הידרותרפיה, תוך כדי דברים כאלה טיפולים כל מיני שעשיתי, ומתוך השאלות האלה התחלתי להסתקרן על הגוף עצמו, התחלתי להרגיש שהגוף שלנו סופר משוכלל, הרבה יותר ממה שחשבתי, הרבה יותר ממה שהרפואה הקונבנציונלית הציגה בפניי, ואז באמת נכנסתי לתוך הרפואה האלטרנטיבית והכרתי הרבה מאוד סוגים של טיפולים מאוד מאוד מעניינים. עד היום אני עדיין עושה עיסוי רפואי ואני עדיין הולכת למטפל הזה שחיבר אותי לגוף ונפש, כי זה מאוד מסקרן אותי. בא לי ממש ככה לפתוח את האופקים שלי, והעיסוי הרפואי הזה גם מאוד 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 עוזר לי להכיר מתחים בגוף שלי שאני לא בהכרח שמה לב אליהם ביום יום. זה ככה היה הכניסה שלי לתוך העולם האלטרנטיבי. זה היה באמת הרבה מתוך סקרנות לגוף ולנפש. הדבר המשותף הזה, שבקונבנציונלי די מפרידים אותם. כאילו יש לך רופא לנפש ויש את הרופאים לגוף. אז זה היה המקום שלי, וככה באמת נכנסתי לתוך העולם הזה וסקרן אותי. מה זאת אומרת שבסוף הרפואה האלטרנטיבית נתנה לך מזור לכאבים, והיום ללא כאבים. כן. אז זה יש לי עדיין כאבים מדי פעם, אבל הם מאוד מאוד רחוקים.
אם פעם היה לי 24/7 כאבים בגוף, באמת 24/7, לא היה לי דקה ללא כאב, וגם הכאבים היו מאוד מפושטים על כל הגוף. היום הכאבים שלי מתמקמים ספציפית באזור שמאל של האגן, איפה שגם היה לי ההתקף, וזה גם כאבים שבאים לי ממש לפעמים בעונות מעבר, או בתקופות כזה שהן קצת עמוסות, אבל ממש לעיתים ממש רחוקות. והרפואה האלטרנטיבית באמת ככה משמרת לי את המקום הזה של להרגיש יותר טוב, ולהכיר את הגוף שלי יותר לעומק. ואני מבין שהיום לקחת את כל מה שלמדת, מה שחווית, ואת עוזרת היום לאנשים ומראה להם שיש להם דרך אחרת בחיים האלה. בדיוק, כן. הדרך הזאת זה הדרך שגם לקחת לעצמך, ואת מראה לאנשים איך אפשר נכון, לחיות ללא הכאב. אז יש עוד נכון. כמה דרכים או שיטות שבא לך לספר להם, שתדע להם לנסות, או להראות להם. אז אני יכולה להגיד שאני משתמשת בכמה דרכים שמאוד מאוד עזרו לי. שוב, המפגשים שלי ממש בנויים על אינטואיטיביות, כי אני מאמינה שהבטן שלנו, יש לה הרבה מאוד תשובות שם, והיא סוחבת איתה הרבה, ובעיניי, אני לא יודעת, מהמקום האישי שלי, הבטן סחבה איתה את רוב הכאבים, רוב האשמה, הבושה, כל התחושות הלא נעימות. אז אם ככה ניתן איזה כלי חזק, שאנשים עושים אותו באופן כללי, אבל הם לא שמים לב שהם עושים אותו בצורה מאוד מאוד כזה כללית, אמ, ולא בצורה, איך להגיד את זה, לא ביום יום, כאילו לא בצורה, וואי, נאבד לי המילה. אני עושה את זה ביום יום שלי, ואני גם אומרת את זה לאנשים שאני מלווה לעשות את זה ביום יום שלהם, וזה ההודיה. כשאנחנו מודים על החיים שלנו, אז באמת אנחנו יכולים לפקס את עצמנו על הדברים שעושים לנו טוב, על מה שכבר קיים אצלנו, על הדברים שלקחנו כמובן מאליו, כמו שאמרתי לך גם מקודם. אז ההודיה, אני מאוד ממליצה לעשות את זה לפני שינה, ככה בשביל שיהיה שינה יותר איכותית, וגם בבוקר כדי לפתוח את היום בצורה הרבה יותר טובה. אז זה משהו שאני נותנת, זה כלי שאני נותנת למלווים שלי, להודות, להודות על הדברים הקטנים, להודות על הדברים הגדולים, להודות על מה שיש לנו מבפנים, אפילו להודות על הכאב. כשאנחנו מודים על הכאב, הכאב רק מזכיר לנו כמה חיים יש בתוכנו, כמה שהגוף רוצה שנחיה יותר טוב. אז הוא נותן לנו את האותות של הכאב האלה בשביל להזכיר לנו שכנראה משהו צריך להשתנות. אז אפילו להודות על הכאב, כי הכאב בא ממקום טוב, וכשאנחנו מודים על החיים שלנו, כשאנחנו מודים על הדברים הקטנים האלה ועל הדברים הגדולים, אז זה מוציא אותנו מהמקום של המובן מאליו, מההרגלים האלה שהתרגלנו לעשות. זה מוציא אותנו מהמצב הזה של אם אני מודה על הנשימה שלי, אז הנשימה שלי כבר לא אוטומטית, אז אני פתאום מודעת לנשימה שלי, אני מודעת לדבר הנפלא הזה שמכניס לי חיים כל כמה שניות לגוף, מכניס לי חיות. אז ההודיה זה באמת כלי סופר חזק, שאני מביאה לאנשים לעשות, ואני אומרת להם גם תהיו מודעים למה שיוצא לכם מהפה, ואפילו תיקחו איזה 5 הודיות, ככה תיקחו לכם איזה 5 הודיות כל יום שתשתמשו בהן, ומיום ליום אפילו אתם תראו שההודיות יתחילו להתאסף שם, יהיו לכם עוד דברים שאתם תתחילו להוסיף. אז כן, אז ההודיה זה כלי מאוד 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 חזק שאני משתמשת בו עד היום, כל יום. מהמם. זה גם כלי שאני משתמש בו, וזה דבר שעוזר לנו להיות נוכחים ברגע הזה, לחיות את נכון. הרגע הזה במלואו, לשים לב גם למה שקורה סביבנו. זה נפלא. בוא ניקח אותך לעוד כמה שנים קדימה, איפה את רואה את עצמך שם? וואו, כמה שנים קדימה. האמת שאני רואה את עצמי עומדת על במות גדולות ומרצה. יש בי איזשהו רצון מאוד מאוד חזק להציל אנשים. ואת האמת, כאילו אני לוקחת את עצמי כמה שנים קדימה, אבל זה מכמה שנים אחורה, בגיל 10, שאני זוכרת שהיה לי חלום
להציל את העולם, להבריא את העולם. אז מתוך המקום הזה של יעל בת ה10, בא לי לעמוד על במות גדולות, ואני יודעת שאני אעשה את זה, לעמוד על במות גדולות, לעזור לאנשים ככה להוציא אותם מהמקום הקודר הזה שהכאב יכול להכניס לפעמים, וכן, זה המקום שאני רוצה להיות בו, ממש לעשות הרצאות, סדנאות, ריטריטים, דברים מאוד גדולים שהאימפקט שלהם הרבה יותר חזק על אנשים. וכמובן שזה תוך כדי שאני עדיין מתפתחת ומפתחת את עצמי, כי אני רואה את הצמיחה הזאת בתור משהו אינסופי. וכן, להציל כמה שיותר אנשים, להוציא אותם מהמקום החשוך הזה, זה שם אני רואה את עצמי. לך בהצלחה במסע. לך עוד משהו שאת רוצה ומרגישה שאת צריכה לספר לאנושות ולהם איך, ממה זה התחיל באמת, כל המסע הזה והרצון הזה? אז המצב הזה התחיל, האמת שמכל מיני סיבות, זה היה ממש אוסף של סיבות. הרבה דברים שילדה לא צריכה לחוות ולא צריכה לראות. אני נחשפתי לאלימות מגיל מאוד צעיר, וזה גם מה שיצר לי את הדריכות הזאת בגוף, בגלל שנחשפתי לאלימות ובגלל שהרגשתי שזה דבר לא תקין, אז הגוף שלי נכנס למין מוד כזה של כוננות תמידית. וכן, משם התאספו לי כל מיני טראומות, וגם אם ניקח רגע את הרגע הזה שבאמת רזיתי כל כך הרבה והתחילו לי הכאבים בבטן, האיומים האלה, אז זה היה ממש רגע אחרי מלחמת לבנון השנייה, ואחרי שסבא שלי זיכרונו לברכה נפטר, מאוד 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 הייתי מחוברת אליו, והמלחמה הזאת שהייתה, היא הייתה מאוד מאוד דומיננטית, כי במלחמה אז לא היה לנו את כיפת ברזל, והיה פה בעכו הרבה מאוד נפילות, ובדיוק אחותי התגייסה, וההורים שלי עבדו במפעל, אז תמיד הייתי מדמיינת את הנורא מכל, והייתי בפחד תמידי כזה, כאילו, הרגשתי שהגוף שלי ממשיך לאסוף עליו עוד ועוד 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 לחץ, והרבה מאוד אנשים שאלו אותי, למה בגיל כל כך צעיר כל זה התחיל לך? אז זה בדיוק זה, וגם החוויות שחוויתי בתור ילדה, דברים שלא הייתי צריכה לחוות ולא הייתי צריכה לראות, וגם המלחמה הזאת שפשוט הפכה אותי להיות מאוד ככה בכוננות, תמיד הייתי מכינה את עצמי להזעקה הבאה, ואני חושבת ששם הכל התחיל, שם הכל התחיל, ואחרי שהכאבים כבר התחילו, זה רק הידרדר בעקבות היחס של הרפואה, שלא התייחסו לכאבים שלי ברצינות, והרבה פעמים גם זלזלו בי, אז אני חושבת ששם זה התחיל, בנקודת התחלה היה במלחמה עצמה, וזה המשיך בעקבות הזלזול של הרפואה שאני אישית חוויתי. אנחנו עכשיו בדיוק גם נמצאים במלחמה. נכון, מה שחשוב לזכור, מה שגם אמר, זה לזכור לנשום ולשים לב לנשימה שלנו, נכון, וכן להמשיך להודות, כן, למרות כל מה שקורה סביבנו, להמשיך עם ההודעה היומיומית הזאת, ההודעה הזאת, כדי לזכור ולשים לב מה שקורה סביבנו באמת, ולא רק נכון, מה שרוצים שאנחנו נראה, ונמשיך בעבודה הזאת, כי זה מה שחשוב. נכון. תודה יעל על תודה, הסיפור, על ההשראה שאת מביאה למרחב הזה ולאפשרות הזאת להרבה אנשים לצאת ממעגל של כאב, ממעגל של סבל, במיוחד עכשיו שאנחנו שומעים מאיפה זה התחיל לך ואנחנו במצב דומה שיש הרבה אנשים שיכולים להיכנס למעגל הזה. אם הם שומעים את זה ורואים את זה, שיקחו את שתי הטיפים האלה כדי שיוכלו לצאת מהמעגל הזה יותר במהירות ויחזרו לנשום. ותודה למרחב הזה, לסיפור
5-5 שנתנו לנו את הבמה, את הזכות להיות פה. תודה רבה, זה באמת מרחב מדהים שאפשר לשתף ולהפיץ את הדבר הזה, זה מהמם.